יפה. מיכל ינאי, עונג עפרון, שלום. שלום. עיבוד חדש להצגה לסיפור הילדים האהוב של אנס קריסטיאן אנדרסן, הברווזון המכוער. שמקודם ככה באמת אמרנו שבכל אחד מאיתנו יש ברווזון מכוער. נדמה לי זה אחד ההסברים לפופולריות של הסיפור היפה הזה, לא? באמת סיפור שבסוף נוגע לכולנו. זה מדהים איך הוא שורד את הזמן והוא עובד כל פעם מחדש, אבל אני חושבת שבאמת משהו מיוחד בהפקה הזאת זה שחזרנו לעשות איזושהי הפקת תיאטרון. זה אומנם עם שירים ונורא יפה, אבל זה לא ממש הצגת בידור. זה באמת תיאטרון לילדים, איכותי, הפקה קטנה, אינטימית, מקסימה. כי באמת בשנים האחרונות יש תחושה שהולכים על הגודל, על הפירוטכניקה, על מאות רקדנים. שזה גם בסדר. אני לא נגד. את יודעת, תמיד מנסים להגיד, אוקיי, מה לא טוב עכשיו? היית גם שם, היו לך שנים שהיית גם בפקות כאלה. עדיין שם, ועושה גם פסטיגלים וחנוכות, אבל הפעם זה באמת הפקה עם נוף קצת שונה, שבעיניי זה מקסים לחזור, וזה סאונד אחר, זה משהו אחר, זה מין שקט נעים. יש מקום לעשות משהו עם הסיפור? זאת אומרת, או שצריך לתת אותו כמו שהוא לילדים? לא. רגע, אתה משחק את הברווזון. אני משחק את הברווזון. אני משחק את הברווזון. אנחנו רואים אותך שם, כן? כן, זה אני. ואת? את האמא? כן. כן. רואים. כן. יש דמיון. למרות שהיא צעירה מדי כדי להיות אמא שלך, אבל... נכון, בגיל 25 לבין 24 זה מוזר קצת. בסדר, זה הקסם של התיאטרון, זה מה שאנחנו עושים פה. וכן, וזה באמת סיפור שזה לא רק על קירוב, לא רק על יופי, זה באמת על חריגות. וזה משהו שבאמת כל אחד יכול להזדהות. ויש פה גם הגשמת חלום, נכון? הבמאי פשוט החליט שהוא הולך לעשות הצגה, גם בחור צעיר, אם אנחנו מדברים על הלהגיד. תקשיבי, קודם כל זה מעולה, כי אני בעצם גידלתי את הדור שעכשיו נותן לי עבודה. בואו, כן? הוא בן 24, קוראים לו בר קדמי. ואני חושבת שזה מדהים, הוא בא מהפרינג' שזה גם נחמד, הוא מכניס משהו אחר. והוא פשוט הלך והשיג כסף, הלווה כסף כדי לעשות הצגה, הפקה. והוא לא חוסך, יאמר לזכותו בכלום. רוני וייס עושה מוזיקה, ואלה שעושה את התלבושות בעיניי הכי יפות בארץ, עשתה גם בובות מקסימות של ברווזונים, והפקה מהממת. אני רוצה להראות לך, מיכל, רגע, תמונה שאת שיתפת באינסטגרם. כן. תמונה מחולקת, למעלה רואים אותך, נכון? בת כמה את בתמונה למעלה? 11? 12? ולמטה? בת 20, כן. בת 25 היום. בוא נגיד שעברו 33 שנה מהתמונה למעלה. אז את פחות או יותר... 33 שנה, זה אלברט כהן למי שלא מזהה. וביתך אלכס, נכון? ביתך הבכורה, היא פחות או יותר בגיל שאת היית כשאת התחלת, נכון? היא אפילו יותר צעירה. אפילו יותר צעירה. קצת. וכשאת מסתכלת, ואחרי כל מה שאת עברת, את מסתכלת, את אומרת, אני מאחלת לה את אותה דרך, או את אולי שומרת, כי גם היא כבר הפכה להיות כוכבת רשת. תראי, קודם כל אני באמת מאוד אוהבת את המקצוע שלי. אני חושבת שזה לא מובן מאליו שמישהו יכול לעבוד במשהו שהוא הכי אוהב בעולם, ולהתפרנס ממנו, ובאמת ליהנות מכל יום וכל רגע. אז אני חושבת שזה חשוב שתצליח להגשים את עצמך ולהיות מאושר. אז אם היא רוצה להיות שחקנית, וזה מה שיגרום לאושר, אני בעד. היא רוצה להיות שחקנית? היא מדברת על זה? נראה לי שזה עוד מוקדם. היא מאוד נהנית על סטים, והיא סיימה עכשיו לצלם סרט שנקרא הנשף, ואני... בקיצור, אכלת אותה. אכלתי אותה. לא אכל. כאילו, מבחוץ זה נראה ככה, ואני חושבת שזה מקסים. אני כן בתור אימא מאוד שומרת עליה. לא לעשות שטויות, וכן שומרת לה על השעות, ושהיא תאכל כמו שצריך בכל הפולנים. איזה כיתה זה ו' נאמר? אלכס, בבית. בבית, אוקיי. ניסיתי לעשות חישוב... תקשיב, זה ילדים אחרים. הייתי ב3 יחידות. זה ילדים אחרים. היא באה לבקר על הסט של הסרט, שנקרא אהבה בשלייקס, סרט ישראלי חדש, והיא ראתה שיש המון מצלמות, וצילמו את הסצנה של החתונה. אז היא הלכה לבמאי והיא אמרה לו, תקשיב, מה זה כל המצלמות האלה? אז אמרו לה, זה גיא פינס, זה חדשות הבידור. אז היא אומרת להם, אתם לא נורמליים, זה ספוילר! אתם מראים את החתונה, אף אחד לא יבוא לראות את הסרט. אז היא גירשה את כל המצלמות. לא, ואז היא אמרה להם, אתה יודע מה? כולם כבר קיבלו פה את הכסף שלהם, אז לא משנה, יאללה, בסדר. לבת שלה גם יש פינת, היא גם מייעצת באינטרנט. שמשים לך משהו. כן, היא מייעצת, זה חשוב. מתי רואים? מתי עולה? ההצגה עולה... 29 ביוני וב-30 ביוני. יולי. אוקיי, 29 ביולי ו-30 ביולי. יש תחנת רכבת ליד האולם, זה מאוד נכון. אפשר להגיע מכל הארץ. וההצגה היא לגילאים 2 עד 8. ואחר כך בכל הארץ, אני מניחה. נתחיל שם, אני מקווה שזה יהיה טוב, ואז נעשה סיבוב. אנחנו נשמח אם תישארו איתנו גם לדיון הבא. המון בהצלחה. תודה. תודה רבה.